בוקר טוב. תראו לנו את הלו"ז בבסיס, אז כבר יצאתי, פשוט לא רציתי להעיר אותך. שיהיה לך מלא בהצלחה היום, אני בטוחה שאתה תהיה מעולה, התכוננת לזה חמוד. ותזכור, בסוף גם המנהל של גוגל עושה טאקי לפחות פעם ביום, שלא על חיסוך. תרגיש בנוח בבית, דרך אגב, תכין לך איזה סנדוויץ', בטוח נשאר משהו מאתמול, ותעדכן אותי אחרי טוב. התבטלה לי פגישה, אז אני לוקחת את הבוקר באיטי. את זוכרת שאנחנו הולכים היום למסעדה לחגוג לאבא, כן? אז אני אעלה אותך בשיחת וידאו שברכי. היה מאוד מאוד נחמד. תדעתי, סבא, סבתא, האחים שלה, נועה, אלעד, כן. לא נראה ככה בינתיים. תראי, אלעד בחור מאוד מתוק, בסך הכל חמוד, והכי חשוב, עושה לנו הטוב. אין לי שום דבר על להגיד עליו, אבל כולנו יודעים שמשהו שם לא בסדר, כן? הוא מאוד קשה לייצר איתו שיחה, הוא לא תקשורתי. אפשר להעביר איתו ארוחה שלמה בלי לשמוע אותו. שקט כזה, איך אני אסביר את זה? בדיוק, למלם. לא מועיל, לא מזיק, שזה הכי מורכב. כי אני ואבא ישבנו ודיברנו עם נועה. הייתה לנו שיחה מאוד קשה. ככה, כי היא מאוד נפגעה. היא מאוד אוהבת אותו. אז היא גוננה עליו, ואז היא צעקה עלינו שזה לא מעניין אותה, שלא נתערב לה. היה מאוד קשה להגיד לה את האמת. תראי, יכולה להגיד לה בפנים שהחבר שלה מוזר, זה לא נעים. מה זה מוזר? אמא, יצור. חייזרים לידו נראים כמו חיות מחמד. זה רעת. אבל כן, יצור זאת הגדרה נכונה. שיו, אני לא אומרת שהם בחול ואני בכל הדבר. מה אורי ודור חושבים? דור חושב שבזמן היינו צריכים לחתוך את זה ולא לחכות חצי שנה. אורי מרחם עליו. הוא צודק, הוא בסך הכל בחור מאוד מסכן. המשפחה שלו מפורקת, יש לו מלא בעיות. תחשבי על זה, הוא אצלנו כל יום שישי, אין לו לאן ללכת. אנחנו הכנסנו אותו למשפחה שלנו, בסוף הוא מאוד אוהב אותנו. אבל מה לעשות, עם כל כמה שכואב עליהם, הוא לא מתאים לנועה. מצד שני, אין ברירה. אנחנו לא יכולים להתערב, אז אנחנו צריך לחכות, שהיא תביא לבד, שהוא לא מתאים לנו למשפחה. כן, צודקת. אבל יש, תמיד מעניין. מה אבא אומר? אבא שלך, גנוב הזה, כן? הוא לא מפסיק לדבר על הריח שלו. זה מחרפן אותו. אפשר לשבת לידו, הוא מסריח. פיפי. וואי, אני מצטערת, אבל הוא צודק. פשוט מזעזע, יש לו ריח חמור. טוב, די. מספיק. משנים נושא. איך לכם בתאילנד? אמא שלם ורמזנה. כן. אוי. אתה רוצה לפרט אתמול בלילה? לא. אוקיי, אז הגענו לאיזה כפר כזה ליד גוף, אני לא אומרת. בוקר טוב. אני פותחת את היי. החלון ואני פשוט בגן עדן. אני לא... תראה... אלעד, אני צריך ללכת לרעיון עבודה שלי. אני ממש ממהר. צריך ללכת. להתראות. איזה פדיחה. איזה פדיחה. מה יש לך? אוי ואבוי. איזה פדיחה. מה קרה? אני אדבר איתך, טוב? ביי.